וואו. הוא מעולה. סטייה קצרה מהדרך לאיזה מפל וכנסייה בטיפוס על ההר, דרך על הפנים, נראה איך יהיה בחזרה. בינתיים אבל יפה, אבל הדרך די על הפנים. כל זה, ובחזרה יהיה הרבה יותר קשה. הנה הכניסה מפה. יש כאן כנסייה. הבנות האלה שיושבות, יש עוד תירס. ודרך כאן המפל, ככה לפחות אומרים לי. בוא נראה. נוף יפה. קורקאי זידות שונין קום? סינצ'או. קורקאי זידות שונין אורי קום? ג'נאה. לדאפ? דאפ. אוקיי. קוניו. אוקיי. כמובן תוידי צ'ו סטם. חתיכת ירידה למטה. אחר כך צריך לעלות את זה, אבל לעלות תמיד יותר קל. מכאן השביל התחיל לרדת למטה בדרך מפותלת, תלולה, מסוכנת. נזקקתי לשתי ידיים בשביל להחזיק שלא ליפול או להחליק חס וחלילה. מן הסתם לכן גם לא יכולתי לצלם את הדרך. שמחתי מאוד שלא ירד גשם קודם, כי אחרת הירידה הייתה בלתי אפשרית. אז יורדים לאט ובזהירות, והנה הדרך ממשיכה הלאה. אין הרבה דרך, אבל נראה לי שזה דרך פה ולמטה. והנה זה שם. וכאן. אבל זה יפה. יפה. הנה זה. מקום יפה. וכל העלייה שם. כל הירידה. עוד ואני מת מחום, הגיע הזמן להיכנס קצת למים. וואו! הוא מעולה! We'll be right back.
טוב, היה תענוג. באמת מקום נחמד מאוד. ועכשיו הדרך חזרה למעלה, לא ממש מצפה לזה. קצת מסוכן, הייתי אומר אפילו. טוב, נקווה לטוב. והדרך חזרה למעלה, לא קל, אני כבר מתנשף. אבל היה שווה את זה. בהחלט היה שווה את זה.